הזה הצליח להחזיק מעמד במקום הזה שהיא יודעת שהם היו, והיא יודעת איך הוא מרגיש. זה דפיקות לב, החיבוק הזה. ממש, ממש, ממש. זה אוויר, ממש. זה מצב שבו יש כל אותם גברים איך אתה מרגיש כשאתה רואה את זה? מצד אחד אושר גדול, באמת, לראות את הדבר הזה. מצד שני ציפייה מאוד גדולה. אני חושב שהקנאה היא איפשהו שמה ברקע. היא הייתה הרבה יותר חזקה בעסקה של נובמבר, כי אז בכלל לא דובר על הפעימה השנייה, על השלישית. השחרור הזה, התמונות האלה, זה אוויר. אני לירן ברמן, בן 37, אח של גלי וזיוי ברמן, שנחטפו מכפר עזה. לב האדם לא היה מוכן לאירועים כמו שאנחנו חווים. של מצד אחד אושר על שחרור חטופים, אנשים שאתה מכיר כבר המון זמן, ואת המשפחות שלהם, ומצד שני אתה עדיין שמה. האחים שלי עדיין בשבי. אתה לא יודע איך להכיל את הדבר הגדול הזה. אתה חושב לפעמים על הרגע הזה, שהבנת שהאחים שלך חטופים, שעוד לא ידעת מה יהיה? בוודאי. כנראה הם הופרדו ביום-יומיים הראשונים של השבי. הם נחטפו ביחד עם אמילי. במשך 11 יום הם היו נחשבים נהדרים. בעצם רק ביום ה-11, מאז 7 לאוקטובר, באו לעדכן אותם שהם חטופים. 11 לוויות ב10 ימים. אתה היית ב-11 לוויות. אני הייתי ב-11 לוויות ב10 ימים. אנשים שגדלתי איתם, היום שהם באו והתקינו אותנו הקצינים שהם חטופים, זה היה באופן סוריאליסטי אחד מהימים הכי מאושרים בחיים שלי. האופטימיות הזאת של, אוקיי, קרה האסון הנוראי, אבל האחים שלי עדיין חיים. בוא נדבר עליהם רגע. תספר על האחים הקטנים שלך. אני הבכור, עידן באמצע, וגלי וזיוי עם הקטנים. תאומים. תאומים, לא זהים. גלי תמיד היה קצת יותר outspoken ויותר אומר את דעתו. זיוי הרבה יותר ביישן, עם חוש הומור הרבה יותר גדול והרבה יותר בולט. אוהדים אותה קבוצת כדורגל, מכבי תל אביב, טעות שלי בתור אח בכור שאוהד הפועל חיפה. לוקח על עצמך את האשמה שהם אוהדים את מכבי. כן. אם מדברים על אשמה, אז יש עוד... כל הזמן. אני אז גרתי בזיכרון ב7 לאוקטובר, מרחק 2 נסיעה. לחלוטין חסר ישע לעזור להם. לעזור לכל המשפחה. מה יכולת לעשות? שום דבר. בדיעבד, רציונלית, שום דבר. אבל זה יושב בראש, אני לא הייתי שם להגן על האחים הקטנים שלי. כן. יש רגעים שזה תופס אותך במיוחד, או פשוט אשמה כזאת שמלווה אותך? בהתחלה זה היה הרבה יותר חזק. עכשיו פחות. אתה עושה שנה ו4 חודשים, אתה עושה עם עצמך עבודה מאוד חזקה. אומנם לא הלכתי לטיפול, הייתי קצת, אבל זה לא התאים באותו רגע. לא מרגיש שצריך? אני אצטרך אחרי שהם יחזרו. עכשיו אנחנו מאוד בתוך המשימה. אז איך אתה משתחרר? איך אתה פורק? כשאני מגיע לקצה שלי, אני נוסע לכפר עזה. אני נוסע לכפר עזה עם אוזניות, יושב מול החדרים שלהם, שומע מוזיקה, מסתכל על עזה, מצליח לנשום. דווקא שם, במקום שהוא עדיין הרוס? דווקא שם. אתה חי עם לב חצוי, באמת, אתה מרגיש שאתה לא פה ולא פה, אתה מרגיש שאתה גם בישראל וגם בעזה. לקום מהמיטה בבוקר, אם לא השני ילדים קטנים, זה מאמץ. מאמץ. אם אתה לא ממלא את זה בעשייה, אז הבסיס זה לחזור למיטה, לשים סמיכה על הראש ולחכות. למי אני אחכה? אני לא יכול להיכנס לשם להוציא אותם פיזית. בדקנו, שאלנו. אני לא הרשו לנו. אנחנו לא מיומנים בזה. אתה בימים האלה עובד, מתפקד? לא עובד, אני לא עובד בעצם מאוגוסט של 23. חודשיים לפני 7 לאוקטובר התפטרתי מבחירה. עבדתי עם מבוגרים עם צרכים מיוחדים. כשבאריק היה קטן אז בקושי ראיתי אותו, ושאלמה נולדה אז אמרתי, אוקיי, אני חייב לעשות שינוי בעבודה. יש לך ילד שקוראים לו בארי. בארי, כן. בארי בן 5.5, אלמה בת 3. ואז קרה 7 באוקטובר. ואז קרה 7 באוקטובר, ומאז זאת העבודה שלי. זה מה שאני עושה. אני יכולה לשאול אז ממה אתה מתפרנס? אז אנחנו מוכרים בביטוח לאומי כנפגעי פעולות איבה, עד שהם יחזרו. המשפחות, המעגלים הראשונים. אשתי עובדת משרה מלאה, היא גננת.
ואתה עובד במאבק הזה, כן. ובלטוס למשלחות. יש לך כאן מזוודה שהיא מזוודה באיקון, אמרת לי. זה יכול להיות מהיום למחר. ממש שבוע שעבר, בחמישי, חזרתי במשלחת לוושינגטון. זה מעורר תקווה לטוס למשלחות האלה, או שזה כן ולא. מתיש? זה מתיש. 7:30 אתה כבר באולפן טלוויזיה, או בפגישה עם שר כזה או אחר, או עם מזכ"ל האו"ם שנפגשנו אותו פעמיים. אתה חולם עליהם? כן, הרבה פחות ממה שהיה בהתחלה. בהתחלה גם לקחתי כדורים לשינה, ופה כדי לישון, בטח להתמודד עם הדבר הזה בהתחלה. אני חושב שבעיקר הפחד, מה עובר עליהם שם, מהשמועות, עוד לפני השחרור הראשון שלא ידענו כלום. עוד לפני שאתה ישן כבר, כל 7 באוקטובר רץ לך לראש. אז כן, גם טיפול תרופתי, כדי לעצום עיניים, לקבל כוח להמשיך את היום. והיום? היום זה כבר, אתה לומד לחיות לצד זה. אתה נכנס למיטה שאתה גמור מעייפות, אתה שוחק את עצמך מול הטלוויזיה, אחרי יום מאוד ארוך, הפסקתי עם הכדורים בשלב מסוים, גם מפחד להתמכרות. אני לא יודע לאורך כמה זמן זה אמור להימשך הדבר הזה. אז כדורים עוזר בשוק הראשוני. בשנה שלפני 7 באוקטובר חיפשנו דירה בכפר עזה, לעבור לשם. וואלה. כן. היה 2 רשימת המתנה. מאוד רצינו להיות קרובים לאמא, לעידן, לגלי וזיו, לאבא. ואתה אומר רשימת המתנה של 2, איך זה כזה מבוקש? 95% גן עדן, 5% גיהנום, מיקום מדהים, חוץ מהשכנים מעבר לגדר, היה שם חופש לילדים. אתה יודע מה הכי מדהים לירן? שצריך להיאבק על להחזיר אותם. זה משהו שאני לא אתרגל אליו. אף אחד מאיתנו לא אתרגל אליו, אבל אף אחד גם לא יעשה את זה בשבילנו. והבנו את זה מהר מאוד. אביחי ברודץ', שביום הרביעי-חמישי, לקח כיסא ואת הכלבה שלו וישב מחוץ לקריה, הבין את זה ראשון. הפחד הכי גדול של זרון הרדים. הפחד הכי גדול של... מה? שישכחו. מזהים אותך ברחוב? כן, בגלל סוג המאבק שאנחנו, המשפחה שלנו מנהלת, אז זה חיובי. כי אנחנו מכירים, אני מכיר משפחות שכבר ספגו כללות, ספגו נאצות. ביצים. אבא של אחת החטופות נמצא איתנו בעצרת, עוצר רכב, מצפצף לו וצועק לו, כן, שלא תקבל את הבת שלך, או דברים מהסוג הזה, כאילו. מה זה עושה? זה מרסק. בחודשים הראשונים הייתה כזאת אחדות, גם סביב נושא החטופים וגם בעם בכלל, ואז זה התחיל להתמוסס. כל מי שצועק נגד, עסקה מופקרת, בוא תתחלף איתי לשעה, לא יותר מזה. אתה מדמיין את החזרה שלהם. זה הדבר שאני מדמיין כל הזמן. כשאני מצליח לשלוט על החלומות, אז מה שאני מדמיין זה הריצה בבית חולים, זה הישיבה על הקורסה, לא נוכל עד הספות שלהם, זה החיבור כאן מאוד חזק בפגישה איתם. גם כשאני מדמיין את הריצה במסדרונות, אז זה על שקט, אין מוזיקת רקע מרגשת, אין צעקות, אני לא יודע מה אני אגיד להם אפילו. זה רק המגע.